הייתה טירונות מאוד קשה, הייתי מאוד אאוטסיידר שם. היו לי הפרעות שינה, היו לי גם הפרעות אכילה אז באותה תקופה, היה לי ממש ממש קשה. בתור לקבל את הנשק פתאום ניתן לי ממש חרדה, והתחלתי ממש לפחד ולבכות. הרגשתי באמת באיזשהו שפל, הבחנו לי דיכאון קליני. היא שמה את הנשק על השולחן ומבקשת ממני לגעת בו. ואז זה הפך להיות ממש אגרסיבי, כאילו ברמה שהיא ככה מתחילה לגעת בו, ואת רואה ולא קורה כלום, ותחזירי אחריי. ואני כאילו בוכה ובוכה, ומאחוריי עמד קמן, ולא עשה כלום. והגעתי ממש להתקף חרדה רציני, ובסוף פינו אותי באמבולנס. סניר וטל עברו תקופות נפשיות קשות בצבא, המלוות בהתקפי חרדה, סיוטים והתעללויות, עד שהבינו שהדרך היחידה להיחלץ היא על ידי קבלת פטור על סעיף נפשי. אלא שבצבא מצביעים על עלייה בכמות הפטורים מסיבה נפשית בשנים האחרונות, ורואים ב-6.8% המקבלים פטור נפשי כתופעה מדהיגה שיש להילחם בה. אנחנו פעלנו כדי לחקור את הדברים הרבה יותר לעומק, להקטין את היקף הפטור הנפשי בהגדרה. הערך או האתוס של השירות הוא נשחק. העלייה תלולה בכמות הפטורים. האם זה נתון שמניח את הדעת? לא רק מניח את הדעת, זה נתון שהוא בחסר. באוכלוסייה הכללית יש הרבה יותר מזה אנשים שסובלים ממחלות של הרגש. במקום לראות את המספרים בקונטקסט הזה ולהגיד יש בעיה, יש נשר נפשי וכו', זה למעשה פופוליזם. כל האנשים אמרו לי כאילו, מה באמת? על מה השתחררת? אמרתי שהיה לי חרדה מהנשק, והיה זה כזה, באמת? כאילו, באמת היה לך או שסתם עשית כדי להשתחרר? וכאילו, בואי, תכלס אמצאת. גם בצבא לא הצליחו להאמין בתכלס. הקבנית הראשונה הייתה בטירונות, היא לא בדיוק האמינה לי. היה לה טון עוקצני, אני לא רואה בעיה שתמשיך להיות פה. אין לך איזשהו משהו חריג, אני לא קונה את זה. אני חושבת שההנחה שאנשים מתחזים בשביל לקבל פטור נפשית היא חלק מהעניין של התפיסה המיליטריסטית הזאת, שאנחנו צריכים להסתיר את הרגשות הקשים שלנו אם אנחנו מתמודדים איתם. ואני חושבת שאפשר לחשוד גם שהרבה מאוד אנשים משקרים שהכל אצלם בסדר בזמן שדברים הם לא בסדר. התופעה של התחזות היא שולית. גם בלשכות הגיוס וגם בשירות. חיילים לא באים לקבנים כי טוב להם. חיילים באים לקבנים כי רע להם. לדעתי זה בור שהרבה פעמים קבנים נופלים אליו. הוא משקר לי, הוא לא משקר לי. ואם הוא משקר לי שהוא עושה פיפי במיטה, אבל מאחורי זה יש מצוקה אחרת. עדיף לשחרר חיילים שקצת הגזימו, אפילו עבדו עלינו, ואלה מקרים נדירים, מאשר להשאיר בשירות חיילים שברור שלא מתאימים לו. אתה מספר הערב על תוכנית חדשה, תוכנית שמנסה איכשהו להילחם בתופעה הזאת. כן, בעיקר באלה שמתחזים ומשיגים פטור צבאי כדי לא לשרת בצבא. והדרך לעשות את זה של צה"ל היא לפתוח מאות תפקידים שיהיו לבעלי פרופיל 21 על רקע נפשי, כמובן כל אחד והאילוצים שלו. קיבלת פרופיל 21 על רקע נפשי, בוא לשרת בצבא, אין לך פטור. זה אומר שמאמיסים על אותה מחלקת בריאות הנפש חיילים שצריך לעקוב אחריהם ולוודא את שלומם הנפשי באופן קבוע, אולי אפילו יום אחרי יום, זה בטוח יעלה את שיעור ההתאבדויות בצה"ל. אז האם המערכת מסוגלת להתמודד עם הנטל לגייס עוד חיילים עם בעיות נפשיות? לאחרונה, מבקר המדינה ביקר את איכות המערכת על אי ממושן של הפניות פסיכיאטריות, זמני המתנה ארוכים והימנעות מביצוע מעקב יזום אחר חיילים הסובלים מקשיים. המערך מוגבל ביכולות שלו, בחינת המשאבים שנותנים לו. יש פחות מדי קבנים, יש פחות מדי זמן לכל קבן. כל סוף של שיחה עם קבן, אני אמרתי שאני מבקשת טיפול, אני רוצה טיפול. וכל פעם שמזמנים אותי מחדש אצל הקבן, הוא רק שואל אותי כזה, יש לך מחשבות אובדניות? לא, אוקיי. אני מקבלת פה החלטה לגבי ילד בן 16 וחצי, לגבי העתיד שלו, לגבי סימון נפשי שלו, הבחנה שלו, שיש לי חצי שעה, שעה לכל אחד, שאני לא תמיד מאשרים לי להכניס את ההורים, שההורים הם חלק מאוד מאוד מרכזי. כלומר, היו מצבים שחשבת שמישהו צריך להשתחרר והיו לחצים עלייך להשאיר אותו? כן. אני רוצה להאמין שעמדתי בלחצים האלה ושמתי את המקצועיות במקום הראשון, אבל זה לחץ מאוד מאוד קשה, וזה גם לא רק לחצים ישירים. אתה חלק מהמערכת, אתה מזוהה איתה.
גם רצו שאני אקבל כדורים. אני הייתי מאוד נגד זה, כי אם הכל היה בסדר עד שהגעתי לצבא, אז למה אני צריך לאלץ את עצמי להשתייך לצבא ולנסות לשנות את עצמי מבפנים? זה כאילו היה כזה קצת הסתובב בעולם עם איזשהו סעיף שהוא כאילו לא קשור אליי בכלל. ככה זה הרגיש. זה בעיקרון כל התיק הנפשי שלי מצה"ל. ואתה חושב שמה שכתוב פה זה נכון עליך גם בחיים שלך באזרחות? בדידות לא, אני לא מרגיש בודד. ירידה בענה לא. אני מאוד מאושר, אני מאוד שמח, אני יודע לחיות מה שנקרא. בתקופה שאחרי השחרור, השלים שניר את חלומו, ובחר לתרום ולייצג את המדינה במשלחת של הסוכנות היהודית באמריקה. איך זה מסתדר? כל התכונות האלה שכותבת פרעת הסתגלות ובדידות וקשיים חברתיים, ואפילו דימוי עצמי, בן אדם שנמצא כמה חודשים בארץ זרה, ולהדריך ילדים ולהיות אישיות לדוגמה, איך זה מסתדר עם ההבחנה הזאת? תראה, זאת שאלה מאוד יפה. בסופו של דבר, זה חלק מהאופי שלי. יש לי את היכולות האלה, ומנטליות צבאית היא משהו שהוא גדול עליי. גם טל, שהובחנה עם הפרעת חרדה הפוגעת בתפקוד היומיומי, מתפקדת מצוין כבת שירות לאומי בפנימייה לנוער בסיכון. אני כאילו נמצאת במקום של נוער בסיכון, בעבודה הכי אינטנסיבית שיש, מהבוקר עד הלילה, ואין לי שום חרדה שפוגעת לי בתפקוד היומיומי, כאילו, בכלל. יש לי נערות שכאילו לפעמים הן נמצאות איתי בחרדה, ואני אומרת להן, אני פחות מבינה את זה, אולי תפקו תדברו עם טל, כאילו תעזור לכם לעבור את זה. היה לי ממש מקרה כאילו כזה. זה מה שמחבר אותי לבנות, זה ממש עוזר לי כאילו להבין אותנו, נגיד ברגעים שאין חובות חרדה, אז כאילו לדעת מה לעשות. בישראל 2021, הצבא עדיין פועל בגישה של צבא העם. הוא ממשיך למלא את התפקיד שיועד לו, לגייס את כולם. כדי להראות שהוא מצליח בכך, הוא חייב להגדיר את מי שאינם מגויסים כבעלי הפרעה פסיכיאטרית או לציירם כמתחזים ושקרנים. הם לא רוצים לייצר הרגשה שזה נורמלי או רגיל שאנשים לא מתגייסים. הם לא רוצים להודות בזה שיש אנשים שזה פשוט לא מתאים להם. הם רוצים שאם מישהו מקבל פטור מהצבא, זה יהיה בגלל שיש לו בעיה אמיתית וחד משמעית. בגלל שזה בעצם דרך להגיד, הדבר הנורמלי הוא להתגייס. הייתי צריכה לעבור, כאילו, את הסיוט של החיים שלי בשביל לקבל פטור ולהגיע לשירות לאומי. זה לא הגיוני, כמה שצריך להילחם במערכת הזאת בשביל לצאת ממנה.